אני אתה אמיר שאלתיאל. אני הבעלים של קבוצת אלדר, שיווק ויזמות נדל"ן. מתי סיימת את הלימודים בקריה האקדמית אונו? לפני 5 שנים סיימתי את התואר. למדתי תואר ראשון במנהל עסקים. במשפט אחד, איזה סטודנט היית? אני הייתי מהסטודנטים שיושבים שורה ראשונה, מקשיבים למרצה כאילו מדובר בסרט מתח, וברוב המקרים, אחרי זמן קצר, המרצה פשוט היה מדבר אליי כל השיעור. או במילים אחרות, סחי. מה הכלים הכי משמעותיים שלקחת איתך מהתואר? הכלים המשמעותיים בעיקר היו תרגולת בחשיבה, תרגולת בחשיבה אקדמית של עיבוד מידע, של ניתוח מידע, של הסקת מסקנות ממנו, והרבה מהדברים שלמדתי, יישמתי אותם בעסקים שלי מיד, אפילו לא חיכיתי לסוף התואר. מה זה בשבילך מרצה לחיים? מרצה לחיים זה מישהו שנותן לך איזשהו רובד יותר עמוק של הדברים, שנוצר לך איזשהו חיבור איתו שהוא מעבר לעניין האקדמי נטו, ושלפעמים הקשר איתו גם ממשיך אחרי התואר. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, בעניין הזה זה קל. נקשרתי במיוחד לדוקטור יניב גבילי, שהוא היה מרצה לשיווק בינלאומי. מה שאהבתי אצל יניב זה את החיבור שהיה לו למעשה לאקטואליה. אני זוכר אפילו שיעור אחד שקראתי בערב איזושהי כותרת בדמרקר, והשיעור נפתח, והופתעתי לראות שזה היה השקף הראשון, הכותרת שהייתה אתמול בערב, והשיחה הייתה על זה. אז ברגע שמדובר בדברים שהם אקטואליה, רמת העניין היא יותר גבוהה, והשיעור עובר יותר בכיף. מדובר פה באיזשהו חיבור אישי, בדינמיקה של איך שאני והעביר את החומר, הייתה איזושהי תחושה שהעולם הזה מעניין אותו מעבר ללבוא ולהעביר את החומר הספציפי שהוא מרצה לגביו, לכן נקשרו בינינו שיחות שהן שיחות יותר ברומו של עולם, יותר רחבות, ומפה נוצר החיבור האישי. האם יש משפט אחד או אירוע משמעותי שאתה זוכר מהמרצה? המותג הנדל"ני שלנו בישראל קוראים לו עדן, והיו לנו 4 פרויקטים בהונגריה והתכוונו לקרוא להם עדן. אבל עצרתי רגע, כי זכרתי מה שיניב לימד אותי, ועשיתי איזושהי בדיקה עם הצוות המקומי, וגילינו באופן מפתיע שבהונגריה יש סדרת ריאליטי שקוראים לה עדן הוטל, ועדן הוטל זה אותו רעיון כמו האח הגדול, רק ששם הם הולכים איזשהו צעד קדימה יותר, וזה לא מתאים לקרוא לפרויקט נדל"ני בשם עדן, וירדנו מזה. מה שנקרא יישום פרגמטי של החומר הנלמד. יש ביניכם שיח אחרי הלימודים? כן, יוצא יותר מפעם אחת שיניב מתקשר אליי, להתייעץ איתי בנושא נדל"ן, ואני מתקשר אליו לחלוק איתו כל מיני חוויות מהעולם של השיווק הבינלאומי. הוא ממש שידר את התחושה הזאת שאפשר, שהוא נגיש, שהוא זמין, שהוא מעוניין לקיים שיח שהוא מעבר לחומר הנלמד, ואני חושב שעל הבסיס הזה הקשר יתפתח. אהלן, איזה הפתעה. בדיוק פה אומרים לך, כבר 10 דקות רצוף. על מה דיברתם? שאלו אותי שאלה אחת שככה היה מעניין אותי קצת לשמוע איך זה היה מנקודת המבט שלך. שאלו אותי איזה סטודנט הייתי. עכשיו, אני יודע מה הייתה החוויה שלי, מעניין אותי מה הייתה החוויה שלך. כיף של סטודנט, האמת. בשורה הראשונה, יושב לא פחות ולא יותר, בהתחלה אתה לא יודע מי הוא. וכשלומדים להכיר, אז מבינים שיש מאחוריו גם לא מעט ניסיון ולא מעט עשייה. מביא סיפורים מהעבודה שלו, וזה, למרצה, זה נורא נורא מעניין. וגם למדתי, לא מעט. כן, זוכר שהיה בינינו הרבה שיח בשיעורים. אני זוכר שאתה סיפרת לי גם על חוויות שעברו עליך בעבודה. נכון. אז זה, למרצה זה בונוס ענק. אני מלמד, ובסוף, סטודנט גוזר את הקופון, זה תענוג מאוד גדול. שנינו הרווחנו. לגמרי, נכון. פעם נפגשנו באיזה אתר שלך, נכון. ופתאום ראיתי את אחת הבנות מהקורס. נכון. אז אתה לא מדבר על זה, אבל אני אספר. גם עזרת לא מעט לחבר'ה למצוא עבודה פה, לעשות הצעד הראשון, ומאז הם המשיכו, וזה גאווה כפולה. אז רווח גדול.